אנחנו בפרשה נקרא על שרה אמנו. היו חיי שרה 100 שנה, ו-20 שנה, ו-7 שנים, שני חיי שרה. אז רש"י מביא בשם חז"ל, כולם שווים לטובה. כולם, לא רק שבת קוף כבת קף, בת 100 כאילו היא בת 20, אלא אפילו בגיל 127 הייתה שווה לטובה. גם טהורה מחטא וגם... אחרי בלותי הייתה לי עדנה, היא התחדשה. גם כמובן אברהם אבינו גם התחדש. אנחנו גם יודעים על משה רבנו, התורה מעידה עליו שגם בגיל 120 לא קהתה עינו ולא נס לחו. כל הזמן היה בהתחדשות. וזה לא רק סיפור על האבות, אלא זה מעשה אבות סימן לבנים. אנחנו מדברים על עם ישראל, אז כתוב שהקדוש ברוך הוא, ברכי נפשי את השם, אומר דוד המלך, תתחדש כנשר נאורייכי. מה זאת אומרת? כמו נשר שהוא מדי פעם משאיר את הנוצות וצומחות חדשות, אז ככה גם אנחנו עם ישראל מתחדשים, אותו דבר אנחנו כתוב בישעיהו, וקובע השם יחליפו כוח, יעלו עבר כנשרים, ירוצו ולא יגעו, ילכו ולא יעפו, תהיה להם התחדשות כוחות. כך מה שקורה, מה שקרה לאבות הקדושים, קורה לעם ישראל, גם אחרי שחושבים שהוא גמור, כמו שהיה לנו בשואה והזדמנויות אחרות בהיסטוריה, פתאום היה לו כוח חדש, כוח חיים חדש, חזר והתחדש, אף אחד לא האמין. וזה הכל מתחיל מכוח האבות והאמהות הקדושות. יהיה רצון שגם אנחנו באופן פרטי תמיד נתחדש, כמו שכתוב, זקני תלמיד החכמים, כל זמן שמזקינים, תעתם נהיית יותר טובה, מתחכמת עליהם. וזקני עמי ארצות, שלא מחוברים לאבות הקדושים, כל מה שהם מזקינים, דעתם מתפשת עליהם, שאנחנו נהיה מהראשונים הטובים.